יש הבדל בין זוג צעיר שמתגרש לזוג שמתגרש כשילדיו כבר מגיל 18? מסתבר שכן, לסוג הזה של הגירושים קוראים גירושים מאוחרים, ועל זה אנחנו רוצים לדבר עם חיים עמית, שהוא פסיכולוג ומטפל משפחתי. שלום חיים. שלום. גירושים מאוחרים, הגדר. בדרך כלל אנחנו מתכוונים לגירושים שעל פי גיל הילדים, שהילדים כבר גדולים, נגיד החל מגיל 18 ומעלה. אפשר להגדיר את זה גם על פי גיל ההורים, שזה נגיד מגיל 45-50 ומעלה. מעניין להגיד שבסטטיסטיקה בישראל, בערך שליש מהזוגות המתגרשים הם מעל גיל 45. והסיבות לגירושים האלה, לגירושים שמתקיימים בגיל 50, שונות מהסיבות לגירושים בגיל צעיר יותר? חלקם דומות וחלקם שונות. הדמיון הוא בסיבות שקשורות נגיד למשבר פתאומי שמתרחש, מתגלה איזשהו אלמנט של בגידה, או איזשהו משבר כלכלי שהמשפחה נקלעת אליו, וזה יכול לקרות גם בגיל מבוגר וגם בגיל צעיר. יכולות להיות כמובן גם סיבות של חוסר התאמה, אבל יש שני הבדלים עיקריים. אחד זה שבגירושים מאוחרים, הרבה פעמים מדובר על קונפליקטים שהיו קיימים מאז ומתמיד, שכבר כשההורים היו צעירים, נגיד אחרי שנתיים, שלוש, ארבע, הם גילו את הבעיות ביניהם, הם הגיעו למצב של קושי מאוד גדול ולתחושה שהם לא יכולים לחיות ביחד, אבל הם החליטו לטובת הילדים שהם ימשיכו לחיות ביחד עד כשהילדים היו יותר גדולים ואז הם יפרדו. אז זו סיבה אחת שמאוד כמובן אופיינית לגיל הזה. והסיבה השנייה היא שבגיל הזה פחות או יותר אנשים עוברים משבר שנקרא משבר אמצע חיים, שאיזשהו סוג של חשבון נפש, דין וחשבון שאנשים נותנים לעצמם בחצי השני של החיים שלהם, שהם עוצרים ובודקים, האומנם אלה החיים שאני רוצה לחיות, האם אני מרגיש ומרגישה שהגשמתי את עצמי, שמציתי את עצמי, ואז הרבה פעמים חושבים שגם בן הזוג שלי הוא לא בדיוק הבן אדם, או בת הזוג שלי הם לא בדיוק האנשים שאיתם אני יכול או רוצה להמשיך להזדקן, וזה מתווסף לנושא שנקרא התרוקנות הקן, שמשעה שהילדים עוזבים את הבית, בעצם אנחנו נשארים לבד, רק אני ואת, ואם התוכן העיקרי שייחד אותנו הילדים, אז כרגע אין לנו הרבה מה לעשות ביחד. כן. תגיד, אפשר להניח שאלה גירושים קלים יותר, בגלל שהילדים כבר יותר גדולים, לא צריך פסיכולוג ילדים כדי להכין אותם לפרידה, וגם יש יכולות כלכליות טובות יותר בגילאים האלה, אז קצת נוח, לא? נכון, במובן הזה, בכל המובנים האלה שאתה אמרת, זה באמת הרבה יותר קל. אני חושב שבמיוחד הסיבה העיקרית היא העניין הזה באמת של הילדים שהם יותר גדולים, וגם יש לנו פחות קונפליקטים לגביהם, וגם הם מקבלים את זה בצורה יותר טובה. אני שומע מהרבה מאוד זוגות שמתגרשים שהילדים מעודדים אותם לזה ואומרים להם, תשמעו, אתם לא חייבים לחיות ביחד, אתם גדולים, תעשו מה שטוב לכם, אנחנו בסדר, אנחנו גדולים, אנחנו מסתדרים. צריך לומר שגם פה זה לא תמיד כמובן ככה, ויצא לי כבר לעבוד עם משפחות שהילדים הם מאוד מאוד גדולים, ובכל אופן זה מאוד מאוד קשה, מכיוון שההורים עושים טעות שמערבים אותם בתהליך הזה. מה שהם לא עושים בגיל כן. צעיר, כי הם מבינים שהילדים קטנים, פה הם כן מערבים אותם. אבל לצד הסיבות האלה... חוץ מזה, להתחיל לבד, זה אחד הפחדים הגדולים ביותר של אנשים, לא? נכון, ולכן זה עושה את זה יותר קשה. מכיוון שכשאני מבוגר, אני מבוגרת, ואני רוצה להיפרד, זה מאוד מפחיד אותי שאני אשאר לבד, מאוד מפחיד אותי לעשות שינוי בגיל הזה. ככל שאנחנו יותר מבוגרים, יכולת השינוי שלנו הרבה פעמים קטנה יותר. אנחנו לא בטוחים שנצליח למצוא בן זוג אחר.
אנחנו רגילים מאוד לחיות ביחד, פיתחנו הרבה מאוד תחושות של קשות אמנם, אבל כבר, את יודעת, אנחנו רגילים לרע הזה ואנחנו לא רוצים להחליף אותו למשהו אחר שיכול להיות לא פחות רע. ולכן במובן הזה זה יותר קשה. יש גם, צריך גם להגיד שיש גם מצבים שמבחינה כלכלית, את יודעת, זה לא המצב הכי טוב בעולם ולא צברנו לעצמנו נכסים, ולכן זה גם יכול להיות מפחיד מהכיוון הזה. כן, אני מכירה לא מעט זוגות שנשארים לחיות תחת אותה קורת גג בגלל החוסר היכולת הכלכלית לממן שני בתים. אז בוא נגיד שתמיד עדיף לעשות את הצעדים המוקדמים כדי לא להגיע למצב הזה. אני בטוח בכך, ואני רוצה ממש לעודד אנשים להבין שזה לא חייב להיות ככה, ושאם אנחנו מספיק חכמים משקיע בזוגיות שלנו במהלך השנים, אנחנו יכולים להימנע מזה, ולהימנע מזה טוב, לא להימנע מזה באמת שאנחנו ממשיכים לראות ביחד ואיכשהו סובלים אחד את השני, אלא כן להתפתח, כן לפתח פרקים חדשים בחיים שלנו, כן למצוא את הדרכים שאנחנו יכולים גם לתת לכל אחד את המרחב שלו וכל אחד את ההתפתחות האישית שלו, אבל גם כל הזמן לדאוג שאנחנו מייצרים תכנים משותפים, שיש דברים שאנחנו עושים ביחד, חושבים ביחד, מדברים ביחד, חוגים שונים שאנשים יכולים לעשות ביחד, בין אם זה חוגים שהם יותר אינטלקטואליים, בין אם זה חוגים שהם יותר מעשיים. את יודעת שאני תמיד ממליץ לאנשים לרקוד, וזה הגיל שבו מאוד מאוד כדאי לעשות את זה, וכמובן כל תוכן אחר הוא יכול להיות מאוד לעניין. כן, לא בטוח שלרקוד איתי למשל זה עלול לחזק לי את הזוגיות, אבל אני אמצא דרך אחרת. תודה רבה לך, חיים עמית. תודה לכם.